אנחנו עכשיו עוברים לנושא אחר לחלוטין. מהם ההטבות של חיילי המילואים? האם הם מקבלים הטבות כמו סקטורים אחרים במשק? ואנחנו רוצים לשוחח עם רועי וולף, דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן ודובר של יושב-ראש ועדת החוקה בכנסת. שלום לך. שלום לך. קודם כל, למה קיים פער בין הטבות לחיילי מילואים למגזרים אחרים? אתה גם עושה מילואים. נכון. הפער בעצם קיים כי בעצם אף אחד לא לוקח את הנושא של מילואים כנושא באמת מרכזי. יש הרבה מאוד הצהרות ומעט מאוד נעשים. אבל פעם בשנה כאן בכנסת, בחודש מאי בדרך כלל, חוגגים את יום מערך המילואים ומספרים על הטבות. מספרים על הרבה מאוד הטבות ועל הרבה מאוד החלטות ממשלה. אני אתן לך את הדוגמה, רק באמת האבסורד האחרון שנעשה, הוא הטבה שהודיעו לכל מי שמשרת מילואים, שהוא מקבל מעכשיו עד 5% הנחה בארנונה. זו החלטת ממשלה שהתקבלה כבר לפני שנתיים. הודיעו לחיילי המילואים שסוף סוף... אתה קיבלת את ההנחה הזאת? אף אחד לא קיבל את ההנחה הזאת. וגם אף אחד גם כנראה גם לא יקבל אותה לעולם. למה? מכיוון שההנחה הזאת תלויה אך ורק ברשות המקומית שהמילואים גר בו. זאת אומרת שכל אחד... ואם הרשות תגיד שאין לה כסף לתת את ההנחה הזאת? אם הרשות תגיד שאין לה כסף ואין אותו בין כסף, אז אף אחד לא יקבל. אז עד 5%, אף אחד כנראה לא יקבל את ההטבה הזאת. והשבוע הממשלה שוב יצאו בשוב הצהרה ששוב הטבה למילואימניקים שזה הולך להגיע. אז לכן אנחנו פתחנו בעצומה כזאת שקוראת להם כן לתת לאנשים את ההטבה הזאת, לכל ראשי הערים ולכל חברי מועצת העיר, שבעצם מצב עצומה בפסור. באינטרנט. עצומה באינטרנט. כמה חתמו עליה עד עכשיו? כרגע אנחנו מדברים, התחלנו אותה רק עכשיו, כרגע אנחנו עומדים על עשרות חותמים. אני מניח שאנחנו נגיע כבר למאות ולאלפים, כי הרבה מאוד שיתפו למשל את המאמר שאני פרסמתי בנושא הזה, כי זה נושא מאוד מאוד כואב. אנשי המילואים באמת, לא באים למילואים בשביל לקבל הטבות, הם באים לעשות מילואים כי הם רוצים לעשות מילואים, אבל אי אפשר להפוך את מועדון בהצדעה לדוגמה למשהו שהוא בדיחה. לא יכול להיות מצב כזה שאני לדוגמה הלכתי להצגה של פולישוק שעושה צחוק מהפוליטיקאים, ואני מגלה שגם עושה צחוק מהמילואים ניקים עצמם, שאני קונה בהנחה כביכול בכרטיס בהצדעה, ואחר כך אני מגיע לתיאטרון ורואה שהכרטיס שם הרבה יותר זול. אז או שאל תיתנו את הכרטיס הזה בכלל, או שתיתנו באמת את הטבות המתיות. השאלה, מי מפצה את הרשויות המקומיות על ההנחה הזאת של 5%? הם יבואו למשרד האוצר, יגידו, תחזיר לנו את הכסף בחזרה. אף אחד לא ייתן. ברור שאף אחד לא ייתן, ומשרד האוצר בכלל לא תקצב את זה. אז יש הצהרה מאוד יפה של הנחה לארנונה, זה כבר הצהרה שרצה במשך שנתיים, החלטת ממשלה שהתקבלה לפני שנתיים. אבל אף אחד לא ייתן אותה כנראה, כי למה שמישהו מעיריית בני ברק שבגירעון, או עיריית ירושלים לדוגמה, למה שהם ייתנו את ההנחה הזאת? איזה עוד הטבות אתם פועלים לסייע ולהקל על חיילי המילואים? תראה, עכשיו יש את הצעת חוק למשל, אנחנו הבנו את הצעת חוק של עברה שבוע שעבר, הצעת חוק טרומית, בהטבה לקבלה על שירות המדינה. יש הטבה לכל מיני מגזרים לדוגמה של ערבים, חרדים ועוד. אין שום סיבה שמי שעושה משרת מילואים פעיל לא יקבל גם הטבה כזאת, כי כשהוא הולך למגזר הפרטי והוא מגיע ואומר להם, חוץ מימי חופש, אני גם צריך לצאת ל-25 יום מילואים בשנה. ואז המעסיק חושב פעם נוספת. אז המעסיק אומר, למה פעמיים? למה שאני אקח אותו בעצם? אתה בחור מאוד נחמד, זה יפה מאוד שהיית קצין, יפה מאוד שאתה בלוחם קרבי, אבל אותי זה לא מעניין, אני צריך פה אנשים שישבו ויתנו. מה עמדת הממשלה ביחס להצעה הזאת? כרגע הממשלה תומכת, אבל היא עשתה את המצב האבסורדי, שזה רק בתנאי שיהיה בהסכמה של הסיעות החרדיות. זאת אומרת, המצב הוא כאילו, הוא תומך, אבל הוא לא תומך. אומרים שהממשלה כאילו מאוד תומכת, אבל היא במצב באמת בלתי הגיוני לחלוטין, ולראות אותה ממשיכה הלאה, אני מאוד מקווה שהצעת חוק תמשיך הלאה, אבל היא כרגע נראית כאילו נעצרת בהצעת חוק טרומית. יש המון מה שאפשר לעשות למיליוניקים. אני חושב שבעיקר צריך, לדוגמה, מועדון בהצדעה, מהיום יש חוק חדש, שמי שיש לו כרטיס מועדון בהצדעה, הוא חייב לעשות את כל הקניות שלו רק דרך כרטיס של בנק לאומי. דבר שהוא אבסורד לחלוטין. וזה מקובל שבנקים מנפיקים כרטיסי אשראי, כרטיסי מועדון. זה נכון, אבל יכול להיות... גם חברות תקשורת עושים את זה. זה לא היה עד עכשיו. מה שנוצר זה בעצם בור במה שמשרד הביטחון נתן עד היום 10 מיליון שקלים למועדון בהצדעה. הוא יפסיק לתת את 10 מיליון שקלים, עשו חישוב, אוקיי, אם אתם רוצים את 10 מיליון שקלים, נלך לחברה שמוכנה לתת את כרטיסי אשראי, הם נותנים את זה. עכשיו, רק תחשוב לדוגמה, עם כל הסיפור של הגיוס היום, אם היו איזושהי סיעה, הייתה אומרת, אני דורש את 10 מיליון שקלים למועדון בהצדעה, לא היו מחייבים את כל אנשי המילואים לקחת כרטיס אשראי שאני לא רוצה אותו של בנק אחר. למה שאני אקח אותו? זה יכול להיות שיש גם עלויות שאני לא מכיר אותם, שהכרטיס אשראי הזה שאני צריך לשלם אותו בגלל שאני מילואימניק, אז יצא הפסד בסחר, אוקיי, זה משהו שהוא מטורף. מה עוד צריך לסייע לדעתך למילואימניקים? ואם אפשר בכלל לחוקק דבר כזה? לחוקק דבר כזה, תראה, קודם כל, לא להצהיר הצהרות סתם.
הדבר הכי טוב שאפשר לעשות למילואימניקים, תפסיקו להגיד הצעות, אנחנו דואגים למילואימניקים, תפסיקו להציר, יש הנחה בארנונה, כי הרבה מילואימניקים, שגם אנשים שאני מכיר, דואגים להם, איפה הנחה על הארנונה? אין הנחה על הארנונה, יש מצב קיים. אז מה שצריך לעשות זה באמת לתת את ההטבות האלה. זה נורא פשוט. תחליטו, אתם נותנים את ההטבות, תיתנו את ההטבות. אתם נותנים מועדון בהצעה, תיתנו הטבות גם שוות במועדון בהצעה. תיתנו הנחות כמו שיש למועדון טוב, או כמו שיש מועדון למורים. תנו הטבות שבאמת נותנות משהו למילואימניקים. אל תצהירו הצהרות. תעשו מעשים. לסיום, רועי וולף, אתה נראה לך שבעצם יצא משהו מכל הדברים האלה, או ש... אני חושב שלחץ ציבורי יעבוד. אם יש לחץ ציבורי של הסיעות החרדיות היום לחוק הגיוס, לנחת ציבור של אנשי המילואים לקבל הטבות אמיתיות, אין ספק שיכול לעבוד. נחכה ונראה. רועי וולף, תודה רבה לך. תודה רבה.